איזה כיף. סוף סוף קצת להתרענן, לצאת מהממד, לצאת מהבית, לנשום קצת. זה נעים, אה? כן, מזל שיש גן שעשועים ולידו מקלט. נכון, צודק. נו, דוד, לך לשחק. אבל עם מי אני אשחק? יש פה הרבה ילדים? כן, אבל הם חברים אחד של השני, מה אני מתבייש לשחק אותם. אולי תלך תשאל אותם, אם אתה יכול להצטרף אליהם. ילדים בכדורגל אולי, ילדים בקרוסלה. לא יודע, אני מתבייש. אני ממש מתבייש. תראי איך הם צוחקים ביחד והם חברים, ואני בכלל לא מכיר אותם. והילדים פה ממש רואים שהם חברים טובים. למה שהם ירצו חבר חדש? לא, אני מתבייש, אני לא רוצה. חבל. תנסה. היי, ילדות, תעצרו, יש התראה, צריך ללכת למקלט. היי, באמת? ילדים, יש התראה, צריך לרוץ למקלט. בואו. אימא'לה, זה מפחיד אותי. זה יעבור עד כמה דקות. למדנו תרגילים שעוזרים להירגע. אני מכיר תרגיל אחד, מתחיל את הרגליים חזק וסופרים עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו מכניסים הכי חזק את הבטן. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו סוגרים את כפות הידיים הכי חזק. וזוגרים עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו לקבל את הזרועות הכי חזק. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו להרים את הכתפיים חזק. 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו בפנים. תעשו חיוך הכי חזק. וואו, התרגילים האלה באמת עוזרים. אני מרגישה הרבה יותר רגוע. היי, אפשר לתת למרחב המוגן.
גם אתם רוצים לראות את ההצגות של בובנה? צרו קשר! בובנה, תיאטרונים ערכים.